ערב טוב חברים, כמו שאתם רואים יש לנו כאן קופסה חשמל מצלמת סמויה. זו קופסה שניתן לקבל אותה גם באופן שהיא תשדר באמצעות דור 3, דור 4 וגם דור 5, ואו שהיא תהיה סטטית כאשר בפנים יש את ה-DVR כמו הקופסה הזאת, וה-DVR הזה יצלם באופן עצמאי על חשמל או סוללה. סוללה כאן מספיקה ל-48 שעות. אם תסתכלו היטב תוכלו לראות בתוך האות ה-C את המצלמה. יש לנו פה אופציה להזיז את הצילום ימין לשמאלה, כאשר אנחנו מזיזים את זה לכאן המצלמה תצלם מתוך האות-C הזו. יש פה שני מצלמות מקצועיות לצילום סמוי. דבר נוסף שאנחנו יכולים לראות פה זה מצלמות שונות שמשמשות לצילום בבתים או במשרדים. ניתן להסליק את המצלמות האלה, ניתן להוציא כמו שאתם רואים את ההברגה כאן את העדשה ולהחליף בעדשה אחרת. יש לנו לדוגמה מצלמה סמויה, כפתור סמויה, שהכפתור הזה ניתן להוצאה כמו שאתם רואים, וניתן לשים במקומו כפתורים אחרים, כפתורים שמתאימים למעיל, ניתן להסליק אותה בקיר כבורג והיא תצלם מהנקודה הזאת. המערכות האלה מתברגות, הבורג מתלבש על ההגשה ואפשר להסליק אותה בתוך קיר, כך שניתן יהיה לצלם ממנה באופן שוטף. יש לנו כאן שעון מצלם. זה שעון שעומדים אותו על היד או אפשר להניח אותו בפינה כלשהי בבית, והוא מצלם מנקודה מסוימת, שעון חכם. לאחר מכן כדי לפרוק את החומר פותחים פשוט את השעון. יש כאן דיסק און קי כמו שאתם רואים, מכאן מכניסים את זה לחשמל, פורקים את הסרט וניתן להשתמש בזה כראיה אחרי כן, אם כן זה בוצע במקום שמותר לצלם בו. יש את השעון הזה גם בצורה אלחוטית, כאשר יש בפנים מערכות שמשדרות לטווח מסוים, וכך ניתן בעצם לראות ולצפות מרחוק. אנחנו משתמשים לאיתור האזנות במכשירים שונים. לפני כן נראה לכם עוד מכשיר, זהו תיק החשמל שמשדר. אתם רואים יש פה את המערכת הזאת, אפשר לחבר את התיק הזה לקיר, לחבר למכשיר תמים, וניתן להאזין באמצעות התיק הזה למה שקורה סביבכם בחדר. אמצעי האזנה מקצועי. אנחנו משתמשים לאיתור מערכות ההזנה וגילום מערכות ההזנה במספר אביזרים מקצועיים. זה אביזר אחד, כרגע הוא לא טעון, עם אנטנה שנפתחת ומשדר בתדרים שונים, ויש לנו מכשירים נוספים כמו המכשירים האלה אשר נפתחים ויכולים לזהות מערכות שונות ויש להם תדרים שונים מקצה אחד של תדר עד הקצה השני, כך שניתן לתפוס דווחי תדרים שונים. עד כאן חברים הסרטון היום, שיהיה ערב טוב.